שלום ילדים. בואו ואספר לכם סיפור מעשה ב... חמישה בלונים. אמא של רותי הביאה מתנה. שמחה וססון. לכל ילד בלון. אורי שמח, רץ וקפץ, וזרק את הבלון הירוק למעלה למעלה. נפל הבלון הירוק על שיח ודים, נדקר, ופתאום, בום, צח! מה רע? הבלון התפוצץ. הבלון נקרע. אנה אורי, אל תצטער. נביא לך בלון אחר. בחדר רותי שגם הבלון שלה התפוצץ. חיבקה רותי את הבלון הכחול כמו שמחבקים בובה. ופתאום, בום, צח! מה קרה? הבלון התפוצץ. הבלון נקרע. אל תצטערי, רותי, כך קרה גם לרון. זה סופו של כל בלון. פתאום נשבה רוח חזקה, חטפה את הבלון האדום, העיפה אותו למעלה למעלה עד העננים. עבדו הילדים, נפנפו בידיים וקראו בקול אל השמיים, שלום, שלום, בלון אדום. שלום, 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 בלון אדום.